דיברנו בתחילת התוכנית על ההסכמים החדשים שחתם ראש הממשלה נתניהו עם מנהיגים מאפריקה, הסכמים המתירים גירוש מסתננים למדינות אפריקה. האם הפעילים בדרום תל אביב מאמינים שיגיע שינוי, או שזאת עוד תקוות שווא עבורם? מצטרפת אלינו שפי פז. שלום שפי. שלום נטל. אז אני מניחה שאתם רואים סוג של אור בקצה המנהרה עם החתימה של נתניהו על הסכמי הגירוש החדשים? כן, בוא נגיד שאנחנו התעוררנו היום באופטימיות זהירה. אנחנו כבר ראינו את האור הזה כמה פעמים והוא נכבה לנו. יש לנו תחושה שהפעם זה הרבה יותר רציני. יש לנו תחושה שהפעם נתניהו פשוט החליט לקחת את הנושא ברצינות. בינתיים אני חייבת להגיד שהוא עמד בכל ההבטחות שהבטיח לנו. כן. אבל אנחנו לא חושבים. אנחנו לא חושבים שזה יקרה מחר. ואנחנו לא חושבים שזה יקרה בלי עוד בגאצים, ואנחנו חושבים שהדרך עוד ארוכה. זה לא שמהיום למחר הכל יתפטר. כן, קיבלתם איזשהו מידע על איך הדבר הזה הולך להתבצע בפועל, מה כוללים ההסכמים החדשים, כך שהם יעמדו בתנאים של בגאץ? לא, תשמעי, ההסכמים חסויים לחלוטין, הם היו חסויים, הם יישארו חסויים. מה שידוע לי זה שהם תקנו את ה... פרט את הסעיף שעליו הבג"ץ הסתמך בשביל לפסול באמצע בעצם את החוק של ההסכמה, של הכפייה, הם סידרו את העניין הזה. כן. מותר היום לגרש בכפייה למדינה שלישית, שזה אגב ההסכם הראשון מסוגו בעולם, שמדינה סוגרת עם מדינה אחרת. מבחינה הזאת ישראל היא חלוצה, הייתה גם בנושא של הגדר, גם בנושא של ההסכם הזה. איך זה יתבצע בדיוק? אני לא חושבת שמחר יפשטו ניידות ברחובות. אני חושבת שזה יהיה תהליך הדרגתי. אנחנו דורשים כבר הרבה זמן להגדיל את כוח האדם של רשות ההגירה, ושאפשר לבצע את הדברים האלה. כן. אבל אני חושבת שהמסר הוא חד משמעי וברור לגמרי. מהבוקר, אני לא שומעת אגב את ארגוני הסיוע מהבוקר, זאת אומרת שהם יושבים על המדוכה ושוברים את הראש מה לעשות. אני מנחשת שתוך כמה ימים תהיה עתירה. אנחנו נמשיך גם בגלל זה בהפגנות. אם את שואלת אותי עכשיו, אני עונה לך לשאלה הבאה. כן. אנחנו נמשיך להפגין, אפילו יותר חזק. אנחנו נמשיך להגיד לבגץ, הפעם, אם זה מגיע לעתירה, אתם לא סוחבים את זה. הפעם, אם זה מגיע לעתירה, אתם פוסקים לטובת תושבי מדינת ישראל. כן, את מרגישה שיש איזשהו שינוי מאז הסיור של ראש הממשלה ושר הפנים דרי בדרום תל אביב? בשטח? בתכלס? לא. לא, מה פתאום? אני נסו יותר חצופים, אני חושבת, מאז. לא יודעת, אולי בגלל התחושה שהכל עבוד להם, אולי בגלל התחושה שלהפך, הכל עבוד לנו, אני לא יודעת. נעשו הרבה יותר נועזים, הרבה יותר חצופים, הרבה יותר מתגרים בנו. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. שפי פז, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. כן, פרשנים שלנו, ציון, אתה כאמור יושב ראש הוועדה המייעצת לפליטים, אז אתה לא ממש יכול להתבטא בנושא פוליטית, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אתכם, האם יש כאן איזשהו קצה חוט לתושבי דרום תל אביב, האם יצליחו למצוא איזשהו כביש עוקף בגץ בעניין הזה? אני רוצה להאמין שכן, אני רוצה להאמין שכן יהיה איזה שינוי. קודם כל, ראש הממשלה עשה פה צעד מדהים לדעתי, בשושו הצליח לחמוק מעיני התקשורת, ועשה את הדבר הזה בזמן לביקור שלו ברום, חתם על ההסכמים עם המדינות, עשה קצת לבגץ להראות להם, אתם הולכים איתנו במלחמה הזאת, אנחנו נחזיר לכם, נשיב לכם באותה מלחמה. אני חושבת שאנחנו הולכים להתאכזב עוד פעם מבגץ, יהיה פה איזשהו מהלך של בגץ, איזושהי החרגה, ואנחנו הולכים להתאכזב ועוד פעם בגץ, כי בגץ לא ירים ידיים בעניין הזה לטעמי. אני רוצה להאמין שכן, אני רוצה להאמין שיהיה שינוי. אני גם חושבת שכמו ששפי אמרה, צריך גם לראות בשטח את רשות ההגירה, באמת מטפלת בחוק בדבר הזה. כשכרגע הם מתלוננים על מחסור בכוח נכון, אדם. נכון, נכון. היא גם אומרת, שפי, שיש פה הסכם בעצם ראשון שנחתם בין שתי מדינות שמאפשר את הגירוש הזה בכפייה. זה לא פשוט. כל הסיפור הזה של מסתננים ופליטים בכל מקום בעולם מהווה אתגר מאוד רציני לרשויות החוק בכל המדינות בעולם, איך לפתור את הבעיה הזאת. צריך לזכור שבכל זאת מדובר בהרבה מאוד פעמים אנשים שצריך באמת לדאוג להם איכשהו בסופו של דבר. בטח ישראל שידועה ברגישות שלה
ובכלל בתפיסה, הערכים היהודיים של וגר, וזכור כי גר היית בארץ מצרים. כן, אבל זה המצב שנמשך לאורך שנים, וכרגע תושבי דרום תל אביב הם אלה שצריכים לשאת בעול של הדבר הזה. נכון, ולכן העניין הזה הולך להיפטר. ישראל צריכה להיות, כולנו צריכים להיות גאים בפעילות של ממשלת ישראל או ממשלות ישראל בשנים האחרונות, מחפשים פתרונות, ויש פתרונות, ואני לא נכנס לפרטים, אבל נעשית פעולה גדולה מאוד. שהביטוי שלה, אחד הביטויים שלה, זה ההסכמים האלה שחתם ראש הממשלה כשהוא היה בביקור האחרון בניו יורק. זה אומר שאפשר להוציא הרבה מאוד, גם בכפייה, למדינות אחרות, זה יפתור את הבעיה הזאת, אפשר להתקדם ולעשות מהלך אחד גדול. כן, יכול להיות שבגץ, זה... יכול להיות שבגץ יתערב בעניין הזה. בגץ ייתן להוצאה אבל... לכפייה של מסתננים, אני... שאלה באמת אם זה יעבור את בגץ, אבל אנחנו נמשיך מנעדכן בעניין הזה.